اليوم نحن ما مسافة كتير ده بي نحن بعتم نفسه شني على مش ناش غيرينو بدف كنم شاينو ب مش كتاب جت شبسو مشوم ش لو كتاب لشوم مخوت المخوت أشلتت ما مكان זה אז okay نحن لو يودين למה תקנו כך נגיע לזה בגמרא אם כתבו גט שהוא פסול משום הסיבה הזו שאמרנו שכל המצב הזה ממש נשמע קצת מרחיק לכת קצת יותר מדי אולי כלפי האישה הזאת, אבל אם היא נשואה, כאילו אם היא מתחתנת על פי גט שכזה, תצא מזה ומזה, צריכה גט מזה ומזה, ומפסידה כתובה ובלעות וכל הדברים שראינו. ואנחנו ממשיכים ברשימה, בת לוי מן המעשר, אם היא בת לוי, היא לא יכולה לחזור הביתה לאכול מעשר, זה לפי רבי מאיר, שזה מתאים דווקא כי אמרנו, שהמשנה הולכת לפי, כאילו שבכלל כל התקנה הזאת לפי רבי מאיר, למה? רבי מאיר אמר שמעשר זר לא יכול לאכול, מי שלא לוי לא יכול לאכול מעשר. יש כאלה שחוקים עליו ואומרים, לא, גם זר יכול לאכול מעשר, זה רק שצריך לתת את זה ללוי, אז מה זה אומר שבת לוי מן המעשר? שהיא לא יכולה לקבל את המעשר, כאילו אי אפשר להחשיב אותה בתור לוי לקבל את המעשר. בת כהן מן התרומה, אם זה בת כהן היא כבר לא יכולה לאכול בתרומה, למרות שהיא אמורה לחזור לבית אביה, אבל מה? היא נחשבת זונה, כי כשהיא הייתה נשואה לראשון, היא שכבה על מישהו אחר. היא שוב, הגט היה פסול, היא לא הייתה גרושה, ואם כן, היא נחשבת לזונה, וזונה לא יכולה לאכול בתרומה. ואין יורשים של זה ויורשים של זה יורשים כתובתה. במה מדובר? הרי אין לה כתובה בכל אופן, אז מה זה יורשת הכתובה? עכשיו, הכתובה האישה מביאה איתה דברים נכסים מהבית, כן? מהנדוניה שלה. והיא מקבלת אותם בחזרה. ואז אנחנו מדברים בעצם כדי לעודד האבא לתת הרבה כסף לנדוניה, הבטיחו שאם היא מתה והבעל יורש אותה ואז הוא מת והיורשים יורשים, שהדברים שלה הולכים ספציפית לבנים, זה נכתב, נקרא כתובה בנים דכרים, זה הולך לבנים הזכרים, דכרים זה זכרים, בנים הזכרים שלה. אז בעצם היורשים, גם של הבעל הזה וגם של הבעל הזה, לא כאילו יורשים כתובתה, לא יורשים את הכתובה, אז בנים הזכרים שלה, מהנישואין האלו, לא מקבלים כתובה בנים דכרים בעצם. אוקיי? אין כזה דבר כאן של כתובה בנים דכרים במצב שלנו, כאילו במקרה שכזה. ואם מתו, אחיו של זה ואחיו של זה, רוצים ולא מיימים. אוקיי? אם הם מתו, וזה לפני שנתנו לה את הגט, הרי לא זה ולא זה, לא האחים שלו ולא האחים שלו, עושים כאילו אם הוא מת או אם הוא מת, כן, הבעל הראשון או הבעל השני מתים, אז האחים לא עושים ייבום, רק חליצה. Okay? כי שוב, היא לא הייתה אמורה להיות נשואה להם, כאילו זה, שוב זה, כמו שהיא אסורה להם, גם אסורה לאח שלהם בתור ייבום. שינה שמו שמה שמרוב ושמירה, אוקיי, okay, עכשיו זה, סליחה, זה הסוף. זה הסוף של כל מה ש... קוראים להם או ה-13 או 16, באמת יש רשימה של 16, יש כאלה שקוראים לזה 13, בגלל שמחברים שניים מתוכם לקטגוריה אחת, כאילו כמה מהם, לא משנה, יש לנו רשימה ארוכה של דברים, שזה בדיוק אותה רשימה כמו שדיברנו בשיעור הקודם, למי שמתחתן בחשיבה שבעלה מת על פי עד אחד, ויוצא שבאמת הוא לא מת, וזה כנס לאישה, גם כאן עונסים את האישה, שכנראה היא לא בדקה מספיק טוב, והתחתנה על פי גט שהוא פסול. כן, אפשר להבין שוב, אנחנו קונסים אותה כי היא התחתנה מחדש, כאילו זה גם הבעיה. אוקיי? למרות שאפילו מי לא התחתנה, היא גם פוסלים אותה מכתובה וכאלה דברים, אבל עדיין רואים שכן, איזשהו כיוון מחשבה להאשים אותה. אפילו אם נגיד שזה קצת קשה, כי גם הוא היה צריך לבדוק. שינה שמו ושמה שמרוב ושמירה, אם בעצם היה טעות בשם, או בשם של העיר, או בשלו, או שלה, תצא מזה ומזה בכל הדרכים האלו בה. בדיוק אותם דברים חלים על אישה שמתחתנת על פי גט שפסול בצורה שכזו. אוקיי? Okay? עכשיו, יש מחלוקת כאן. האם אנחנו מדברים ששינה שמו בעצם שם טוטלי לא אותו השם, כאילו זה ממש טעות בשם, או האם, ואז זה די מובן, או האם מדובר במשהו פחות.
הרי מה למדנו? האם מדובר בתקנת חכמים, מה תקנו חכמים? שהוא צריך להוסיף את השם שלו שהוא ידוע בעיר הזאת ולא איך שהוא ידוע בעיר אחר. מה הם כתבו בשם שידוע בעיר אחר ולא בעיר הזה? אז אולי זה אבסור בעצם, אוקיי? ומכאן אולי אפשר להבין למה בימינו כשנותנים גט, באמת עושים כזה עניין כמעט טקסי בעצם עם השם, מה השם, איך מעיטים, איך זה, והאם זה בטוח. בטוח שזה נכון, בטוח שלא ידועים על עוד שמות וכו', וממש ממש מפקידים, כי באמת אם יש פסול בחלק הזה בגט, הגט בטל, ולא רק זה, תצא מזה ומזה, אם היא מתחתנת, היא בעצם הייתה אשת איש, וחייבת גירושים גם מהבעל הבא וגם ממזרים. אז ממש ממש מקפידים על זה. ונראה גם בגמרא, מה יגידו על המשפט הזה, כי אמרנו שכל משנה באמת רבי מאיר, ולא פוסקים כך, אבל אולי דווקא כאן, יש כזה עניין, נראה שחכמים דווקא אומרים את המשפט הזה לפי הגמרא. ממשיכים. כל עריות שאמרו צרותיהן מותרות, okay, מה זה? אולי תזכרו מי שלמדה מסכת יבמות. המשנה הראשונה במסכת יבמות, משנה מאוד מסובכת, יש לנו 15 מקרים של נשים, שיש להם קשר של עריות לאח של הבעל, okay, אז בעצם הם נשואים בצורה מותרת לבעל, אבל יש להם קשר של עריות לאח, okay? הדוגמה הראשונה זה ביתו, והיא הבת של האח, אוקיי? Okay? זאת אומרת, כן, שזה מותר דווקא, הוא יכול להתחתן עם האחיינית שלו, אבל כשהיא נופלת לייבום, היא נופלת לייבום לאביה, ואי אפשר להתחתן, זה לא רק פותר אותה מייבום, גם פותר את שרתה מייבום. אז עכשיו, כל הראיות שאמרו צרותיהם מותרות, זה מה שמדברים על המשנה הראשונה ב-15 מקרים האלו, שהצרות מותרות, הלכו הצרות האלו וניסו, אז זאת אומרת שאף אחד לא חייב ייבום או חליצה כאן, אז הצרה הולכת ומתחתנת, ונמצאו אלו איילוניות, אבל בסופו של דבר מצאו שהאישה שהיא גרמה לפטור, כי היא עריות עם, יש לה איסור עריות עם האח, הרי היא איילונית. מה זה איילונית? מי שאף פעם כאילו לא ראתה סימני בגרות, וגם לא תראה סימני בגרות. ואם כן, היא לא הייתה בעצם נשואה, כאילו היא לא יכולה לפטור את הצרה מייבום, כי היא לא ראויה לייבום, אז היא גם לא פותרת את הצרה מייבום. אז התברר שהצרה התחתנה עם מישהו שהיא לא אמורה, הייתה אמורה להתחתן איתו, כי אסור לאישה בלי שעושים חליצה או ייבום להתחתן עם מישהו אחר. אז תצא מזה ומזה בכל הדרכים האלו. אז שוב, כל האיסורים, היא גם אסורה, כאילו מה זה אומר, תצא מזה ומזה, היא כבר הבעל הראשון מת, אבל היא אסורה גם ליבם, אוקיי? ועכשיו יש קצת בעיה, כי אם אנחנו באמת אומרים כל הדברים האלו בה, הרי אחד מהדברים זה שהבנים ממזרים. עכשיו, הבנים לא ממזרים במקרה הזה, אוקיי? לפחות לפי רוב הדעות. אז או שהמשנה הולכת כפי רבי עקיבא שבאיסורי לב, אם זה רק איסור לב, לא תהיה אשת המת חוצה לאיש זר. אז היא לא יכולה להתחתן עם איש שלו, כן, זה לא תעשה, זה לא קרת, זה לא מיתת בית דין, אבל רבי עקיבא דווקא אומר שבחי ולאו אם יש ממזרות, אז אולי אפשר להגיד שזה ממזרות, או אולי הכוונה, כל הדרכים האלו בא, חוץ מעניין הממזר. הכונסת יבימתו, עוד מקרה, מאוד דומה, דווקא הוא עשה ייבום עם היבמה, זה לא שהיא איסור הריות, וערכת צרתה וניסה לאחר, ושוב הצרה הולכת ומתחתנת. ונמצאת זו שהייתה אילונית, אבל זו שהתחתנה עם האח ועשתה ייבום, היא לא באמת קימה מצוות ייבום, כי היא אילונית. תצא מזה ומזה בכל הדרכים האלו בה. זה אותו דבר. עכשיו, למה מאשימים את הצרה במקרה? אז זה השוב. היא הייתה צריכה לברר לפני שהיא התחתנה עם מישהו אחר, כמו האישה הראשונה שצריכה לברר לפני שהיא מתחתנת מחדש, שהגט הוא גט, הוא טוב, גם הצרה צריכה לברר לפני שהיא מתחתן במישהו אחר שהייבום נעשתה כדת בדין או שהאיסור הריות זה כדת בדין ושהיא לא אלונית והיא לא בדקה כנראה מספיק טוב ואם כן שוב הכנסות עליה. עוד מקרה, כתב סופר גט לאיש ושובר לאישה, אוקיי? אז הסופר, כן, האיש מזמין גט, האישה מזמינה שובר שהיא קיבלה את הכסף שלה, ומה קורה? טעה ונתן כאילו כסף הכתובה, נתן גט לאישה ושובר לאיש. עכשיו, הסופר התברבר ונתן בטעות את הגט לאישה כדי להביא לאיש ואת השובר לאיש כדי להביא לאישה. זה אמור להיות בדיוק הפוך.
ונתנו זה לזה, אז כל אחד נתן את השטר הלא נכון. אז בעצם היא לא קיבלה גט מהבעל, אז היא לא גרושה. אז מה אומרים? לאחר זמן, הרי הגט יוצא מיד האיש ושבר מיד האישה. איך אנחנו מבררים שזה מה שקרה? כי פתאום הגבר פותח את השטר ואומר, וואלה, יש לי גט. והאישה פותחת את השטר ואומרת, רגע, יש לי שובר, אין לי גט, איפה הגט? כן, ומבררים שהכל נעשה בטעות. תצא מזה ומזה וכל הדרכים האלו בא. שוב, אם התחתנה על פי זה, הרי יש לנו בעיה. רבי אלעזר אומרת, אם לאלתר, אם זה קרה מיד, שכל אחד הוציא והסתכל, אז אומרים, יצא. סליחה, אם לאלתר יצא, אם יתברר מיד, אין זה גט. אז זה לא גט. אבל, ברור, אם באמת לאלתר זה מיד, שנראה בגמרה מה זה בדיוק לאלתר, אז שהם יטפלו בזה, והוא ייתן את הגט ויתן את השובה. אבל, הוא אומר, אבל אם אחר זמן יצא, הרי זה גט. אם כעבור, לא יודעת מה, כרגע בוא נגיד כמה שנים, הוא מוציא גט, היא מוציאה שובר, ואומרים, כנראה לא היה גירושים כאן, אז לא מאמינים להם. למה? לא כל אימנו מן הראשון לאבד זכותו של השני? מי נתן לראשון זכות לאבד את הזכות של השני שהתחתן איתה? כלומר, אולי, כבר יש חשש למה שנקרא קנוניה, כן? אולי הבעל והאישה הצטרפו יחד ואמרו, כן, הבעל הראשון, אולי היא רוצה לצאת מהנישואין השניים. אז איך יש כוח לבעל הראשון לאסור את הבעל השני על אשתו לשעבר? אז אם כן, אנחנו חוששים, שמה הוא החליף עם אשתו, יכול להיות, גם הוא גנב את זה ממנו, לא יודעת מה. והוא בא וטוען, הנה, כנראה זה טעות. מה, יש לו את הכוח על פי העדות שלו, פשוט לגרום לכך שהיא חייבת גירושין מהבעל השני? זה לא נראה כזה בסדר, כן? כי זה יכול בעצם לגרום לכך שאנשים יטענו כזה דבר ולגרום לפסול האישה על הבעל שלה. אפילו אם האישה היא חלק מזה, כן? ולכן לא מקבלים את זה. עכשיו נתחיל עם הגמרא. מה עם מלכות שאינה הוגנת? עכשיו חוזרים לספרת המשנה, הדבר הראשון שכתבו, כתב לשם מלכות שאינה הוגנת. אז מה זה? מלכות הרשעה שזה רום. מה עיקר אליהם מלכות שאינה הוגנת? משום דה אין להם לא כתב ולא לשון. הם בעצם גנבו את הכתב ואת הלשון מאומות אחרות. אין להם כאילו זהות עצמאית, כאילו מבחינה, כן, אין להם אפילו שפה שלהם. אמרו להם, מפני מה תקינו מלכות בגיטין? מה כל הסיבה לתקנה הזו? משום שלום מלכות. ומשום, אוקיי? משום שלום מלכות. רצו שיהיה לנו שלום עם המלכות, אז אם הם רואים שאנחנו כותבים בשטרות שלנו ובגיטין שלנו במיוחד, את המלכות, סופרים לשם, כן, לפי כמה שנים הלך המלך הזה הקיים, אז יגידו, וואו, היהודים כנראה יש להם כבוד אלינו. אז עכשיו הגמרא אומרת, אוקיי, רגע, משהו לא מובן, משום שלום מלכות, תצא ועבלה ממזיר, נכון שזה ערך חשוב, אבל עד כדי כך, שנפסול את הגט והאישה תצטרך את כל ה-16 הדברים האלו, נראה ממש מוזר. אז אין, אומרים כן, וכאן אנחנו רואים, כפי שדיברנו מקודם, רבי מאיר לטעמי, דאמר רבי מנון משמי דאולה, אומר היה רבי מאיר, כל המשנה ממטבע שטבעו חכמים בגיטין, הבלעד ממזר. כך אומר רבי מאיר, אם משנים משהו אחד ממה שקבעו חכמים בעניין גיטין, הבלעד ממזר. הוא רצה בעצם להעמיד את התקנות של חכמים בגיטין, כדי שאנשים יקחו אותה ברצינות, ואם כן קבע, הבלעד ממזר. לשום מלכות יוון. עכשיו, למה צריך גם רומא וגם יוון? מה זה מוסיף? ומה זה, למה גם בניין הבית, חורבן הבית? מה כל מקרה מוסיף? כי יוון הוא מדעים שמים ביחד, אבל כל השאר הם אומרים בעצם מה מוסיף אחד על השני. הוא צריך. יש מין המלכות שאינה הוגנת משום דמליכה. כאילו, הם היו מלכים באותו עת, רק לא איפה שהיהודים היו. ואז בעצם יגרום לאיזשהו כן, השנאה מבחינת האומה השולטת, כאילו מה אתם שמים מלכות רומי ולא המלכות שלנו? אבל מלכות מדי ומלכות יוון, מה דה והה, והם כבר, הם לא קיימים, המלכויות שלהם היו מזמן, הם כבר לא קיימים, אז אולי, מה זה משנה, כאילו, זה לא יגרום לכעס מהמלכות עכשיו, שאנחנו מונים למלכות שכבר לא קיים. ואז אומרים, יש מן המלכות מדי, מלכות מדי ומלכות יוון משום דמרחבת ההם, כבר. לפחות, נכון שהם לא קיימים, אבל הם היו ממלכות, ושוב יגידו למה הממלכה שלהם, שהיה פעם ולא שלנו. אבל בניין הבית, מה הייתה הבאה? אבל בניין הבית זה איזשהו אירוע היסטורי, זה לא כאילו סתירת לחי לממלכת המושלת.
ויש, אז מה אומרים? ויש מן הבניין הבית, תאמרי כמה דקרי שבחיו, אבל אולי יגידו, היהודים רוצים לשבח את עצמם. כן, ולכן אומרים בניין הבית, מה לגבינו? אבל חורבן הבית, תצר לו, אמא לא, אבל אולי לא היינו חושבים שחורבן הבית זה בעייתי, כי זה לא לשבח את עצמנו, זה דווקא לדבר על דברים שמצערים, כאילו, דברים מחייבים. ולכן, סליחה, כאילו אולי היינו חושבים שכל כמה אלו מותרים אחד אחרי השני בגלל שזה לא זה וזה לא כמו זה וזה לא כמו זה, אבל בסופו של דבר כולם אסורים. היה במזרח וכתב במערב. מן, מי היה במזרח וכתב במערב? אילם הבעל, היינו שינה שמו שמה ושנראו ושנראה. אם אנחנו מדברים על העיר של הבעל או העיר של האישה לצורך העניין, זה כבר מוזכר בהמשך המשנה. אלא עליו סופר. כנראה מדובר שהסופר כותב, וזה לדוגמה בכתובה, כתוב ב-5,000, כן, וזה וזה, ביום הזה, שבת, בשנת 5 את זה, בעיר, אז כותבים את העיר, איפה שנכתב כתובה. כמו כן, הם כותבים על עיר, איפה שהסופר יושב וכותב את הגט. יש כאלה שאומרים, זה דווקא העדים שהם חותמים, הם רושמים באיזה עיר הם חתמו על השטר. ואיך אנחנו יודעים? כדאמרו רב לספרי, רב אמר לסופרים שלו, וכן אמרו רב הונה לספרי, הוא גם אמר לסופרים, כי התוויתו בשילי, כתובו בשילי, ואף אגב דמים סרן לכי מילי בהיני. אפילו אם מסרו לך בהיני, הייתם בהיני, הנה בשילי זה אמרנו, הייתם בהיני ומסרו לכם את זה, אנחנו רוצים שתכתוב את הגט ושהעדים יחתמו, אמרו בהיני, אבל אז כתבו את הגט בשילי, אז חייבים לכתוב בשילי על השטר, כי אחרת זה נראה כשטר מזויף, כאילו שכתוב בהיני והם לא בהיני. וכנ"ל, לא יודע למה הם אומרים גם את זה, כי התוויתו וכי יתוויתו בהיני, כתובו בהיני, אף אגב דמים סורים לקומילי בשילי. כאילו זה לא משנה אם זה, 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 הכל הולך איפה שקיבלת את, איפה שכתבו את הגט. אמר רבי יהודה אמר שמואל, עוברים עכשיו לעמוד ב', זו דברי רבי מאיר. כל העניין של המלכות, איפה שכן, אנחנו חייבים לכתוב את לפי המלך, זה דברי רבי מאיר. אבל חכמים אומרים, אפילו לא כתב, אלא לשם סנטר שבעיר, הרי זו מגורש. אפילו כותבים לשם סנטר שבעיר, זה מספיק. ההוגית, אתה כתיב בלשם איסטנדרה דבשחר, שלחה רב נחמן בר רב חיסן כמי דרבה, אז היה גט, שם איסטנדרה. כי כרגע אנחנו לא יודעים מה זה איסטנדרה ומה זה סנטר. כי זה סוג של שולטים, אנחנו נגיע לזה בהמשך. אז הם כתבו לפי האיסטנדרה שהיה בשחר, זה עיר. אז רב נחמן בר רב חיסן שלח את זה לרבה, כי אגב נמי, מה הדין? שלח לי, והא אפילו רבי מאיר. אפילו רבי מאיר יסכים. רבי מאיר לא הסכים לעניין הסנטר, הסנטר, אבל הוא כן הסכים לגבי האיסטנדרה. מהי תאימה? מאותה מלכותי הוא, כי האיסטנדרה באה מאותה מלכות, ואם כן זה בסדר. אז עכשיו שואלים, מה ישנה מסנטר שבעיר? זה גם מאותה מלכות, אותה מלכות. אז מה אומרים? התם זילה להום מלטה, החשביך להומר. כנראה הסנטר היה מישהו מאוד נמוך בזה. אז אם כותבים מישהו לא חשוב בכלל, זה כמו פקיד, מה כותבים לפי הפקיד, זה ממש סתירת לחי למלך, אפילו שהוא אותו מאותה ממלכה. אבל האיסטנדרה הוא איש מאוד חשוב ומכובד בתוך הממלכה, ואם כן, לכתוב לשמו זה כאילו לכתוב בשם המלך, ואם כן זה מספיק. שוב, מה הכוונה לכתוב בשמו? זה בעצם כמה שנים הוא הסנטר בעיר, כמה שנים הוא האיסטנדרה בעיר. כן, זה הכוונה כאן משנת 5 לאיסטנדרה ככה, נכון? ואז זה בעצם שבח למלכות מאשר הסנטר, שזה בכלל לא שם. אמר רבי אבא, אמר רב חונה, אמר רב, זו דברי רבי מאיר. שוב אנחנו רואים את זה. זה רק דברי רבי מאיר, אבל חכמים אומרים, הבלעד קשה. חכמים לא הופכים אנשים לממזרים, במקרים אלו לא קונסים את האישה, במקרה של גט פסול, כנראה. כן, לא בדיוק ברור מה הם אומרים, אולי הם כן פסולים, רק אומרים שהבלעד קשה, אבל לא יודעת בדיוק איפה שמים את הקו. ומודים חכמים לרבי מאיר, אבל הם כן מודים במקרה הזה, הזכרתי את זה במשנה, שאם שינה שמו ושמה ושמירו ושמירה, שהבלעד ממזר. ואולי בגלל זה, בימינו מאוד מאוד מקפידים, ושואלים באמת את כל השאלות, איך מעיתים, איך אומרים, האם ידוע לו עוד שם, מאוד מאוד מקפידים, כי אפילו חכמים יגידו שאם יש איזשהו פסול לשמו, שוב, תלוי בפרשנות, אם זה שם לגמרי לא נכון,
או זה שם שידוע במקום אחר, אבל לא הזכרתם את השם שידועים בעיר הזה, okay, זה תלוי בפרשנות, עד כמה אנחנו באמת מחמירים, ואיזה סוג של טעות. אוקיי. Okay. אז הוא מסכים ששוב אם שינה שמו ושמה שמירו ושמירה שבלת ממזיר. אמר רבה אשי, אף עננה מתנינה, אני אוכיח את זה גם מתוך משנתנו. שינה שמו ושמה שמירו ושמירה תצא מזה ומזה וכל הדרכים האלו בא. המן קטן אלה, מי אמר את המשפט הזה? אילם רבי מאיר, ליאר ולהו ולתמינו. הרי אם אמר רבי מאיר את זה, אז למה לא שמו את זה יחד עם המקרה הראשון? בעצם המקרה הראשון זה פסול בגט. פסול בגלל התאריך, כן, שכתבו את זה לשום מלכות אחרת. כאן זה בעיה בשם. היו צריכים לרשום את זה, מי שעשה ככה ומי שעשה ככה, הכל זה פסולים בגט. לעומת שאנחנו מתחילים שזה בעיה בצרה ועם ייבום, וזה משהו אחר לגמרי. אז היו צריכים באמת להזכיר את שניהם ביחד. זה שהפרידו, זה מוכיח שאלה שמאמינה, רבנן שמאמינה. כנראה, המקרה הראשון זה רבי מאיר, המקרה השני זה גם רבנה מסכימי. כל הראיות שאמרו, עכשיו עושים דיוק במשנה ונראה בדיוק את אותה סוגיה הפוכה. בהתחלה, לפי הנוסח הראשון, אומרים ניסו אם זינו לא. נשמע שכל הראיות ששוב הצרות, נכון, אם הם פותחים את הצרה והצרה הולכת ומתחתנת, הם אומרים זה רק אם היא מתחתנת עם מישהו, זה גורם לבעיות האלה. אבל אם היא זנתה עם מישהו, זה לא בעיה. אם כן, למיטב ידיעת רב המנונה, כי מה אמר רב המנונה? דאמר רב המנונה שומרת יבם שזנתה אסורה ליבמה. הוא בעצם אומר, ושוב, זה תלוי, זה קשור למחלוקת שלמדנו במסכת, באורך רוב מסכת יבמות, על מה שנקרא זיקה, שבעצם כשמישהי אמורה לעשות ייבום עם האח, או אחד מהאחים, הקשר בינה ובין כל האנשים של מי שמת, ועם כל האחים, זה קשר שנקרא זיקה. שבעצם היא מיועדת לו, למרות שהיא עוד לא עשתה שום מעשה, ויש כמה אופציות, כמה אחים, גם כמה נשים, לא ידוע מי יעשה, אבל עד שעושים מעשה, יש זיקה. יש מחלוקת אם יש זיקה או אין זיקה. אז רב המנונה רואה שהזיקה היא מאוד חזקה, ולכן אפילו אם היא זינתה מישהו, ולא התחתנה מישהו אחר, אבל בגלל הזיקה שלה, אם היא מזנה עם מישהו אחר, היא כבר אסורה לעשות ייבום עם כל אחד מהאחים, כי זה בעצם, זה כמו, הזיקה כל כך חזקה, היא כאילו אשת איש, אז שהיא מטפלת ביבום, חליצה. ואם כן, היא אסורה לעשות ייבום עם היבן. אז מה הקשר? כי כאן הוא רואה שזנות זה כמו נישואין. אז גם כאן, אם היא מתחתנת או זנה עם מישהו, לפי רב המנונה, היא אמורה להיות תצא מזה ומזה, כאילו, וזה בעיה. גם היא אמורה להיות אסורה ליבן. אז מה אומרים? ולכן זה נראה כקושי על דברי רב המנונה, דברי המשנה הזאת. אז אומרים לו, נישאו הוא הדין לזינו. באמת זה שניהם. אז למה רק אמרו, הייתי קטני נישאו, למה רק כתבו נישאו? הוא הדין. ולשאל המעל ינק, הם רצו להגיד, לא רצו להגיד זנות, זה לא נעים לדבר על זנות. אז בגלל זה, רק אמרו, נישאו, אבל התכוונו גם לזנות, אז זה לא שום קושי, לא מהווה שום קושי על הרב המנונה. עכשיו, לפי הגרסה השנייה של הסוגיה, מתחילים בדיוק איפה שסיימנו. איגד אמרי נישאו והוא הדין לזינו. נישואים וגם זנות, זה גם כולל גם למה מסייע לרב המנונה הזו, אם כן נביא את, את המשנה הזאת כחיזוק לדברי רב המנונה, דאמר רב המנונה שומרת יבם שבינתה אסורה ליבמה, ואז דוחים ואומרים לו, נישאו דווקא, זה רק נישאו, אבל זה לא מהווה קושי בשבילו, למה משום דמיכלה, כאילו, סליחה, למה נישאו, למה רק נישאו, סליחה, בואו נדבר, למה להבחין בין נישאו לזנות? משום דמחלפה באישה שהלך בעלה למדינת הים. מה כל המצב עם אישה שהלך בעלה למדינת הים? והיא על פי עד אחד חושבת שהוא מת. אז בעצם החשש כאן זה, כן, אם היא מתחתנת, זה גורם לכל מיני בעיות. נכון, תצא מזה ומזה. אז אם כן, גם הנקה שלנו זה במקביל לזה. כדי ש, נכון, לא נחליף בין המקרה הזה למקרה שם, ובעצם רוצים שאם שם זה נישואין, אז גם כאן זה נישואין. ושם, אם היא זינתה, זה לא אותו דבר. אז בעצם, גם כאן, זה רק שומרת יבם. כי יש כאלה שמסבירים למה זה לא חשש לשם, לנישואין, רק בנישואין, סליחה, ולא בזנות. כי הם אומרים שיש חלק מהבעיה הזה שאם נתיר אותה לחזור לבעל הראשון, זה יראה שמותר להחזיר גרושתו אחרי שהיא הייתה מישהו אחר. יחשבו שהנישואים השניים תקפים, למרות שהם לא תקפים בכלל, כי היא הייתה באמת נשואה לבעל הראשון.
אבל זה רק חשש למחזיר קושתו, וכנה זה חשש לחליצה, כן, שיחשבו שהיא חלצה עם הראשון, או שלא היה חיוב ייבום, כאילו, שעשו חליצה, ייבום, סליחה, ואז היא התחתנה מישהו וחזרה לעשות, כן, להתחתן עם הראשון, ולכן היא לא יכולה להתחתן עם היבן, אז זה מקרה מאוד דומה, אבל אין חשש אם היא סתם זינתה, אין את המקרה שנחשוש אנשים יחשבו כך וכך. זה לא בדיוק ברור מה זה, אבל זה הדרך הכי, כן, שראיתי שיש מפרשים את זה. הכונס את יבימתו. עכשיו, למה צריך את שני המקרים? שוב, יש לנו, קודם, העריות, יש איסור העריות של כמה אנשים, אבל בסופו של דבר מתברר שהיא איילונית. בשני, היא עושה ייבום, ואז מתברר שהיא איילונית. אז למה צריך שניהם? הוא צריך, עד עיר שמעינה בהר, כמה הייתה בראשון, משום דלא יקיים מצוות ייבום. הרי לא, זה היה פטור מייבום, ולא קרה מעשה ייבום. ולכן, די ברור ש... זה, כן, יש לנו בעיה, קם ונאסור עליה את הכל. הצרה שבעצם התחתנה בלי שהתקיים מעשה ייבום בכלל. עכשיו, נכון שהיא חשבה שזה בסדר, אבל היא לא בדקה. אבל אחד, היא קיים מצוות ייבום, אמא לא, אבל כאן, במקרה השני, היא דווקא עשתה ייבום עם הזה. נכון שבסופו של דבר התברר שזה לא היה ייבום, כי היא איילונית, אבל היה מעשה ייבום לפחות. אז היינו חושבים, שוב, זה לא משנה באמת, אבל היינו חושבים שאולי אין את כל הכנסות. ויש מנהל הכה, אם לקחנו רק את המקרה השני, לא היינו יכולים לומר את הראשון. משום דקרם יקמה. הרי בשני, הראשונה הייתה חייבת בייבום מההתחלה הצרה, אבל מה? אחד, קדמה לה והיא עשתה מצוות ייבום. אבל היא כבר, יש עליה חייבים. בשני, אבל הטעם, סליחה, בראשון, דלורם יקמה, היא אפילו לא נפלה לייבום. אז אמא לא, אולי נגיד, אנחנו לא נכנוס אותה, היא אפילו לא היה חיוב ייבום בכלל, או כך היא חשבה. ולכן צריך, לכן היו צריכים להביא את שני המקרים. החלק האחרון של היום, כתב הסופר בתאה ונתן גט לאישה בשובל וכו', ואז היה בלבור ממה. רבי אליעזר אומר, רבי אלעזר אמר, סליחה, בואו נבדוק. רבי אלעזר, נכון. רבי אלעזר אומר, אם לאלתר יצא, נכון, הוא עשה את ההבחנה בין לאלתר מצאו את זה, או כעבור זמן. אז מה ההבדל? או מה בדיוק, מה נחשב לאלתר, מה לאחר זמן? היחידה מלאלתר והיחידה מלאחר זמן. נראה שני פירושים שונים לגמרי. אמר רב יהודה אמר שמואל, כזמן שיושבים ועסוקים באותו עניין. זהו לאלתר. מה שהיינו חושבים, לאלתר זה אותו אירוע. אבל עמדו, אם הם עמדו ויצאו מהמקום, זהו לאחר זמן. אז זה כבר כאילו עבר זמן. ועד הבא אבא אמר, לא ניסית, וזהו לאלתר. כאילו, מי שלא, אם היא לא התחתנה מישהו אחר, זה נחשב לאלתר. ניסית, זהו לאחר זמן. אם היא כבר התחתנה, אז זה נחשב לאחר זמן. אז זה משהו אחר לגמרי. זה אומר, יכול לעבור 10 שנים, היא לא התחתנה מחדש, אז לא. כן, זה נחשב עדיין לאלתר, ואין חשש לקנוניה הזאת. עכשיו, תבינו ישר למה הוא אומר ככה. תנן לא כל ימנו מן הראשון לאבד זכותו של שני. בשלמה לרבה דבר אבא, היינו תקטן לשני. יש שני בתמונה, כי זה רק לאחר נישואים. אבל לשמוע, מה השני? לשמוע, מה זה השני? הרי השני הוא לא בתמונה עדיין, זה קרה מיד, נכון? כאילו, זה קרה מיד לאחר המיד, ואין עוד בעל. אז איך מפרשים את דבריו? זכות הראויה לשני. הכוונה שאין לבעל יכולת לשלול את האפשרות של מישהו אחר להתפתן עם אותה אישה, על פי הוצאת הגט הזה, כי אולי באמת עשה קנוניה עם אשתו. שוב, למה לפי זה קצת מוזר, למה שהאישה תרצה לעשות קנוניה במקרה הזה, זה רק אוסר עליה, אבל כן, באמת זה קצת יותר קשה. אוקיי, בואו נעבור מההתחלה, סיכום. המשכנו במשנה וראינו כמה וכמה מקרים, שמי שעושה, כאילו שיש או פסול בגט, או בעיה בייבום ובצרה, שבעצם חושבת שהיא יכולה להתחתן מישהו אחר, לא? או זוג שמחליף שטרות אולי בצורה מוטעית, והיא קיבלה שטר לא נכון, ובאמת לא הייתה נתינת גט בכלל, אז אם התחתנה מחדש, אז הרי כל הדברים האלו עליה, כן, יוצא מזה ומזה, ושוב ושוב ושוב, כל ה-16 דבר שראים. דיברנו על מה זה מלכות שאינה הוגנת, למה קוראים לרומי ככה, דיברנו על למה בעצם היו צריכים להביא את כל המקרים,
דיברנו על מה כל הסיבה של המלכות, כאילו שצריך את המלכות ושל המלכות, אז שאלנו, איך זה, כן, שזה גורם לממזרות, ואמרנו, זה רבי מאיר, שדווקא חושב שכל מה שאני מתפרע, שתפוך חכמים בקיטין, הבלה ממזר. אז דיברנו על המזרח ומערב, אנחנו מדברים על כנראה המקום של הסופר, אוקיי? למרות שאולי יש עוד פרשניות בגמרא, כפי שהבאנו כשלמדנו את המשנה, ואז דיברנו על על הממלכות, כאילו אם אומרים הסנטר או לפי הסטנדרה, וכאילו מה נחשב עדיין למלכות, שמלכות לא תכעס עלינו שאנחנו משמשים בשם של מישהו אחר, ולא השולט העיקרי, אז דיברנו על שם שני, כפי רבי מאיר, לא חכמים, חוץ מי, כפי דעה אחת, שמשנה שמו ושמה בשם מירו ובשם מירה, זה דווקא כן לפי חכמים במשפט הזה, וניסו להוכיח את זה, או הוכיחו את זה, ואז דיברנו על כל הראיות שאמרו, אם כן, במה מדובר, האם זה רק אם היא הצרה התחתנה, או אפילו אם היא רק זנתה, ודיברנו על למה יש את שני המקרים עם הצרה, שאחד מהם אלונית, בשני מקרים שונים, למה היה צורך בשניהם, ואז סיימנו עם שיטת רבי אלעזר, ומה זה לאלתר, מה זה לאחר זמן, ראינו שני פירושים, והבאנו קושי על אחד מהם, פתרנו את זה, אבל באמת זה עדיין קצת קשה. כך נתחיל מהמשנה הבאה, בשיעור הבא, נאחל שבת שלום לכולם.